מכל הכפרים הערבים, אף אחד מהם לא נלחם. כמעט. שהם לא היה להם, גם נשק לא היה להם. מי נתן להם נשק? הם לא חשבו שהם בורחים להרבה זמן, הם לא חשבו שהם לא יחזרו, אף אחד גם לא העלה על דעתו, שעם שלם לא יחזור, כן? הארץ לא הייתה ריקה, כמו שסיפרו לי בילדותי, כן? בילדותנו סיפרו לנו כל מיני סיפורים, כל מיני מעשיות. הארץ לא הייתה ריקה אף פעם. אני באתי לספר על האנשים האלה שברחו ולא חזרו לאדמתם, כן? שזה פעם ראשונה בהיסטוריה של אלפי שנים שככה הכפריים האלה נעלמו. כאן חלק גירשנו, ירינו והם ברחו לעזה. היו צריכים כיתה כאן, כיתה כאן, כיתה שם, יורים באוויר אפילו לא עליהם או עליהם, והם היו בורחים כבר. הם לא היה להם מה להתגונן. וככה היה בקאופחה. הקפנו את הכפר, התחלנו לראות באוויר, וכולם התחילו לצבוח, כן? וגירשנו אותם. הנשים והילדים הלכו לעזה. לא נכנסנו לכפרים כדי להישאר שם, אלא כדי לגרש אותם. עד הבוקר לא היה אף אחד שם. הכפר היחיד שאמרתי לכם, הוג', שנשאר שלם וזה. אני אחרי כמה שנים הייתי וראיתי, עברתי שם, ואמרתי, רגע, כאן היה כפר הוג'. אז אמרו, היה. זה היה ואדי יפהפה, ירוק כזה, יוצא דופן. אז אמרתי, מה קרה? אמרו, גירשו אותם יחד עם ערביי אשקלון. זה היו כפרים שלווים ושקטים, כן? שהגיע להם להישאר על אדמתם, כמו שהם היו 5,000 שנה קודם. זה היה חלק מהדברים הנוראים. מה היה הסיבות לנכבה הזו? למה היסטורית? אף פעם לא גירשו אותם, ואנחנו כן גירשנו אותם. בגלל האידיאולוגיה הציונית.